שלום לכם. בסרטון זה אני רוצה לדבר על הודעות מולטיקאסט ברשת. הודעות שנועדו לקבוצה של מחשבים. מתי נצטרך דבר שכזה? ובכן, נניח שאני פותח דפדפן, ואני רוצה להצטרף לשמוע שידור של תוכנית שאני אוהב בנושא טכנולוגיה, נגיד באתר טוויט, This Week in Tech, שיש להם תוכניות משודרות בלייב, למשל כאן, Watch Live, This Week in Tech, ואנחנו פשוט נצטרף לשידור ונשמע מה מדובר כרגע, על מה מדברים כרגע ב-Security Today. And you draw interconnecting bidirectional arrows between each one and every other one, in sort of a big star formation. אז אנחנו רואים כאן בעצם שידור, שידור חי, מאולפן, כרגע אנחנו רואים איזושהי מצגת בשידור, מתבוננים בו כרגע 151 אנשים בו זמנית, והקאסט הזה, הוובקאסט הזה, מועבר בו זמנית לכל מי שמצטרף לקבוצת המולטיקאסט. כלומר, כל מי שמצטרף לקבוצה, לאיזושהי כתובת IP קבוצתית, שמקבלת באותו רגע את השידור מהאולפן. דבר הזה חוסך כמויות גדולות מאוד של רוחב פס, כיוון שלו היו עכשיו 151 משתמשים מבקשים כל אחד להתחבר באופן פרטני, למשל באמצעות כתובות יוניקאסט, לשידור הזה, השרת, המשדר, היה צריך להקצות רוחב פס נפרד עבור כל אחד מהלקוחות האלה, מה שהיה מעמיס עליו עומס גדול מאוד מאוד. לכן השימוש הטוב ביותר ביוניקאסט, למשל, במקרה זה, הוא לאפשר לנו, לקבוצה של משתמשים, להצטרף לאותו שידור, קצת כמו התחברות לשידורי טלוויזיה או שידורי רדיו, שבו יש מקור אחד שמשדר מידע וקבוצה של אנשים שמתכווננים לאותה תחנה, במקרה זה לאותו כתובת IP, כדי להאזין לשידור. ובכל זאת, אני רוצה להדגים לכם באמצעות פאקט רייסר עוד שימושים של מולטיקאסט, וגם להראות לכם איך נראה הפאקט עצמו והכתובת עצמה. אז יש לנו כאן רשת, ויש בה ארבעה נתבים שמפעילים פרוטוקול ניתוב, כלומר, מספרים אחד לשני על הרשתות שהם מכירים, ופרוטוקול זה שנקרא ריפ, משתמש בכתובת מולטיקאסט בשביל לעדכן את החברים בתוכנה, את הנתבים, על הרשתות שהם מכירים. אז אם אני אעשה עכשיו capture forward, אז אני רואה שלמשל ראוטר 1 יוצר הודעה של ריפ 2, שאם ניכנס אליה אנחנו נראה שההודעה הזאת יוצאת מכתובת ה-IP של הנתב שלנו, אך היא מיועדת לכתובת, שימו לב, לכתובת 224.0.0.9. ואם אתם זוכרים את החלוקה למחלקות, לקלאסים של IP, אני יודעים שקלאס D, כל הכתובות שהן בין 224 ל-239, אלה הן כתובות השמורות להודעות מסוג מולטיקאסט, ואין אנו יכולים להקצות אותם למחשב באופן רגיל. אז תוכנת הריפ מגדירה את הכתובת הזאת ככתובת שכל הנתבים יגיבו אליה, וכאשר נעשה capture forward, אנחנו נראה שההודעה הזאת תעבור לכל הנתבים, כל הנתבים מעדכנים אחד את השני באמצעות השימוש בכתובת ה-IP הזו, כתובת המולטיקאסט. אם כן, מולטיקאסט, הודעה קבוצתית, בואו נראה, ממשיכים פה עדיין לשדר את המצגת הזאת, ולא להראות את הקריין באולפן, אבל הוא רוצה לדבר ולהשתמש בטכנולוגיה הזאת כדי לחסוך רוחב פס במקרה זה. ובכן, הודעות מולטיקאסט, הודעה של התקן אחד, למשל נתב, לקבוצה של התקנים, שכולם מצטרפים לאותה כתובת, על מנת לחסוך רוחב פס. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם, תודה ולהשתמע.